לכם, סוגרים שבוע, יהורם גאון ואני נהיה פה כמו כל חמישי בערב, נסכם את האירועים המרכזיים של השבוע. מה התוכנית? אני אראה לכם כמה קולות של שלושה אנשים מאוד מפורסמים שיציגו את הנושא המרכזי שעשה להם את השבוע. בהתחלה אנחנו נצטרך ככה להחליט מהדמות מאחרי הטקסט, ואחר כך אנחנו נראה בשידור את המקור. אנחנו לא יודעים שום דבר, אנחנו באים לפה בלי הכנה, לא יודעים מי מדבר, מה מדבר. ביקשנו לדעת כדי ליהנות ולהיות אמיתיים ופתוחים מהורם. שלום וברכה, שלום וברכה. וואי, וואי. חן כך, מה שאמרת זה מה, זה מה שיקרה. לא יודעים כלום. לא. באנו לפה נקיים מהאוטו, נכנסנו נקיים. לדבר אמת על השבוע. אמת. אז מה קרה לך השבוע באופן אישי? כי אני אספר לך, יש לי סיפור מאוד חזק לספר לך. כי לא התראינו הרבה זמן. סגר. מה יכול להיות? מה יכול לקרות? יותר מאשר סגר, באסה, דבר היום ונורא. חשבתי על, על, על זה שאנחנו, שאנחנו עם, עם של, של כוכבים ועם של חול, של אפר. משהו, איזה מניה, עם מניה דיפרסיה. ממש. או שאין אמצע. או שאין אמצע. אלוהים אמר לאברהם, תצא תספור את הכוכבים, אם אתה יכול לספור אותם כמו הכוכבים, כך יהיה זרעך. ובמקום אחר הוא אומר לו, תסתכל על החול. נכון, נכון. כחול אשר על שפת הים. נכון. וזאת, הוא נותן תמונה של, של עם ישראל. זאת אומרת, אני, לא מזמן זה היה שאמרו, מה, יביאו נסיוב של חיסון, איזה חיסון, מה פתאום? בטח זה יצמיח זנב, זה יצמיח אוזן. אין סיכוי. אין סיכוי, ואם כבר זה יהיה, זה לא יגיע הנה, מה פתאום זה... אנחנו נהיה אחרונים. נהיה אחרונים, ואין שום צ'אנס, זה לא יגיע, זה לא טוב, זה לא נכון, עוד לא בדקו את הנגיף, עוד לא יודעים שום דבר. ייקח שנים. פתאום זה הגיע, ואני רואה חדרי מיון בבתי חולים, אנשים רוקדים, עושים זריקות ורוקדים, הופ, אנחנו עלינו לכוכבים. היינו למטה, עכשיו עלינו לחדר, עכשיו... חזרה לחול. חזרה לחול. עוד פעם סוגרים אותנו, ותשמע, שהשם ירחם, אבל האמון שלנו באלה שמחליטים על סגר, או מחליטים לפתוח אותו, הוא הולך ויורד. מד האמון הולך ויורד, לצערי. זה קורה כל הזמן. זה קורה ויורד, אבל לי יש גם סיפור שמתאים למה שאמרת, אבל מסיפור אישי. מספר על השבת שלי, וזה קרה לא עכשיו, אבל אני הולך עם זה כבר חודש ימים. לפני חודש בשבת, הגיע הרגע שאני אחרי בשבת, זה מנחה. מי שמכיר את זה, שאני אוהב את מנחה של השבת, זה רב ודרבין, זה אומרים שזה רצון הרצונות, זה רגע כזה שפותחים את ארון הקודש, וזה השעתיים לפני שיוצאת השבת, וזה הרגע שאני מחכה לו כל השבוע. ויש בזה משהו מאוד מרגיע, מאוד, מאוד מחמם את הלב. זה רגע קדושה, רגע של קדושה, שהוא בעיניי הרגע הכי יפה בכל ה-24 שעות של השבת. לפני חודש לא יכולנו להתפלל בתוך הבית כנסת, כי הבית כנסת היה אסור, אסור להתפלל בו, התפללנו בחוץ, במרגלות, בכניסה, בפעתי הבית כנסת, בעצם בחוץ, ממש בחוץ, וזה, אם אתה מכיר את רנן, אני מכיר, שנונסקי, פלט הנשיאים, שם התפללנו. וזה קרה לקראת חמש, שם הייתה אז המנחה, זה היה לפני חודש וקצת. שבעה צעדים משם, בנשיאים פינת שלונסקי, יש בוויצמן, סליחה, וויצמן פינת שלונסקי, מתחילה הפגנה של נגד ביבי. ממש. קוראים, פותחים את ארון הקודש, כולם רגע כזה גדול, אתה יודע, רגע של עת רצון, ובשנייה הזאת טופים. הון, שלטון, עולם, ככה. עכשיו, אין לי שום, זה לא שאני, יש לי בעיה אם כן או לא, אחלה הפגנות. דמוקרטיה. דמוקרטיה זה נפלא, אבל ברגע כל כך מקודש, שכולם פתאום רוצים, ויש שקט כזה, פתאום מתחיל זמבורות וצפצפות. על זה אומר כל אחד והקדושה שלו. בדיוק, והקדושה שלו. ואמרתי, תראו את העולם, פה יושבים אנשים שיש להם קדושה אחת שמתפעלים ל-X, לדבר עצום של, שחשוב לנו, ושם יושבים אנשים, פתאום בכל כך הרבה משמעות צורכים וזועקים, וזה חשוב להם, אני בטוח, באותה מידה, אבל ההתנגשות שלהם ביחד זה קצר רוחני נוראי. הייתי אומר שזה שני סוגים של חרדים. נכון. באמת? נכון. כל אחד חרד... למשהו אחר. כן, לשם שלו. נכון, נכון. בוא נראה, תשמע, גם לאנשים אחרים שאנחנו מכירים, היה שבוע כזה, שיש להם דבר חשוב להגיד לנו שקרה השבוע. יש, אנחנו בתחילה נראה את התוכן, כדי שלא נוכל להיות עם הקטע הסטריאוטיפי, להגיד, טוב, הוא מדבר כאלה דברים, להכיר אותו, נשמע רק את התוכן של הדברים, באמת ננסה לנחש מי זה, ואז גם נראה באמת מי זה, ונדבר על מה שהוא אמר
אז בואו נראה את האיש הראשון שרצה להגיד לנו משהו השבוע שהיה חשוב לו להגיד. אז בואו נשמע, בטח הוא נראה אותו כאן. איך מילים ספורות יצליחו להתחיל להביע את העומק ורוחב הלב שלך, זוהר האור, שמחת החיים, אהבת האדם, הכמיהה התמידית לשמחה, לטבע, לרוחניות, וכל מה שיפה בעולם. יופי ושמחה. כל אדם שפגשת ופגשת המון אנשים, מכל הסוגים, בכולם ראית את הטוב והיפה, השמח והנשגב. תמיד ידעת להגיע ללב של כולם. אז הגענו גם להתגורר פה, בלב הארץ. תסתכלו על המפה. זה לב הארץ. זה פה. טוב. מישהו אמר את זה, דתי, זה מישהו בטח... קרוב משפחה. קרוב משפחה, שזאת שנרצחה. זה יכול להיות בעל, זה יכול להיות בן, זה יכול להיות כל אחד שהוא קרוב אליה מאוד. זה יכול להיות גם כל אזרח בארץ. כל אחד יכול. אני חושב על זה, ומה שאני אומר, אני מקווה שתבין שאני לא מנסה להמעיט בערך הדברים שנאמרו כאן, אבל זה כמעט copy-paste לאורך של כמעט 100 שנה, שאתה שומע את אותם טקסטים, אתה שומע את אנשי הצבא שאומרים, ידו של צהל הארוכה תגיע לכל מקום, אתה שומע את האנשים שנפגעו באופן אישי שאומרים את הטקסטים הקשים האלה, ואנחנו טועים לחשוב, לפי דעתי, אנחנו טועים לחשוב שהסיפור הוא סיפור של טריטוריה, כי טעינו לחשוב לאורך תקופה מאוד מאוד ארוכה, אני לפחות טעיתי, לא אדבר ברבים, אדבר בשמי, שהסיפור הוא, אנחנו נחזיר שטחים שנכבשו, והכל יהיה בסדר. ומאותו רגע ואילך, תיקון שלום, שלום ירד על הארץ, כמו איזה מרבד כזה של ענני נוצה. אבל אני, ממרום גילי, יכול לספר לך שלפני 67, לפני שהייתה מלחמת ששת הימים, עוד לא הייתה יהודה ושומרון, והיו פדאינים שנכנסו לתוך פרוסדור ירושלים ושחטו אנשים. למה? מן הטעם הפשוט, שזאת למוסלמים אדמת וקף, אדמת קודש, שאסור שיגורו באחרים, ואם כן, זה כשהמוסלמים הם הריבון. נקודה. לא יעזור כלום. זה לא יעזור שום דבר. ושם המשחק הוא אחד. הוא לא זבנג ולא ידוע ארוכה. אורך רוח. פשוט אורך רוח. להגיד ככה זה, לחרוק שן, ופשוט להמשיך. ואתה רואה בדיוק מה קורה במדינה הזאת, ומה קורה בסובב. אלה שאומרים או הכל או לא כלום, או אלה שאמרו בזמנו ב-47 בן גוריון, שאמר, כמה אנחנו מקבלים? רצועת חוף, קצת נגב, חצי ירושלים, אני מכריז. קדימה. והם מאז לא יכריזו ולא יאמרו, ויאמרו או הכל או לא כלום. וככה זה ישמשך שנים. וככה זה אורך רוח. והנה לך אחש בימים האלה, שיש פתאום שלום עם אמירויות וכו', וקורה הדבר הבלתי אפשרי והבלתי יאומן, שלא צריך לדבר בשטחים, ולא צריך להחזיר, לדבר בטריטוריות, והדברים קורים. הנה, וזו הוכחה עכשיו שזה קורה. אני אצטט משהו שאתה אמרת לי פעם, שנשמע מי אמר את המילים האלה, אנחנו עדיין לא גילינו מי אמר את זה, אבל משהו שאתה אמרת לי פעם, אמרת לך שיש לו כל פעם, יש פה איזו מלחמה שמטלטלת אותנו, ואתה אמרת לי, יקירי, אין פה כל פעם מלחמה, יש פה מלחמה אחת ארוכה, שבאמצע יש הפסקות. כן, עם הפסקות באמצע, זו מלחמה ארוכה. בעצם המלחמה היא כל הזמן, לפעמים יש הפסקות. זה לא מלחמות. אין מלחמות. זה מלחמה. מרגע שקמנו, עד היום מלחמה אחת ארוכה. עם הפסקות באמצע. אתה עדיין אומר את זה. אני עדיין אומר את זה, כי זה עדיין כך. אז אני אגיד לך מה אמר לי פעם ספר ריבלין, זיכרונו לברכה, שהוא כבר לא קיים, הוא אמר לי, זה יפנו לך ביחד, ואני גם הייתי כמוך, אמרתי, בסוף יהיה שלום. אז הוא אמר לי, כן, אתה צודק, יהיה שלום בסוף. אבל מתי, ספי? הוא אומר, שאחותי תתחתן. אמרתי, בת כמה אחותך? הוא אומר, אין לי אחות. וככה זה נראה. בוא נראה באמת מי אמר את הדברים. מייחסים לבן גוריון, אמירה הרבה יותר קשה. כן. ששאלו אותו, מתי תהיה המלחמה האחרונה בינינו לערבים? אז הוא אמר, כשהערבים ינצחו. נכון. זה באמת נכון. זאת אומרת, כל עוד הם לא ינצחו, אנחנו נמשיך. אם הם... זה הסיפור. זה אמת, זאת אמת. בוא נראה מי אמר את המילים האלה ששמענו מקודם.
קרוב משפחה. איך מילים ספורות יצליחו להתחיל להביע את העומק ורוחב הלב שלך? זוהר האור, שמחת החיים, אהבת האדם, הכמיהה התמידית לשמחה, לטבע, לרוחניות, לכל מה שיפה בעולם. יופי ושמחה. כל אדם שפגשת, ופגשת המון אנשים, מכל הסוגים, בכולם ראית את הטוב והיפה, השמח והנשגב. תמיד ידעת להגיע ללב של כולם, אז הגענו גם להתגורר פה בלב הארץ. תסתכלו על המפה, זה לב הארץ. זה פה. טוב, זה... בעלה. כמה פעמים ראינו את המראה הזה? כמה פעמים? אני קצת צעיר לך בכמה חודשים, ואני מבטיח לך שיש היום, ואני מבטיח לך שיש היום אנשים שאומרים, אז למה, אז צריך לפתור את הבעיה, אז צריך להחזיר. ואתה תגיד להם, אי אפשר לפתור אותה. מה? אתה תגיד להם שזה לא ייפטר לעולם. לדעתי לא, לדעתי הצנועה לא. לא, כי לא מדובר בטריטוריה בכלל. מדובר בדת. אין לזה פתרון. קורונה, צריך לדבר קצת על הקורונה, בטח הקורונה, כל הסגר, אי אפשר תוכנית בלי קורונה, זה אסור. אז גם פה יש מישהו שרצה לדבר איתנו על הקורונה כנראה, אין לי מושג מזה, גם ביקשתי לא לדעת, גם יורם ביקש לא לדעת, אנחנו רוצים להקשיב למילים כדי לא להתאמע ולהתעסק עם מי שאמר, אלא על מה שאמר, אז בואו נראה את הטקסט ואז נתייחס לזה ונראה גם אחר כך מי אמר את זה. שלום יורם, שלום עודד. בטח לא תופתעו אם אני אגיד לכם שהעניין המרכזי של השבוע זה מבצע החיסונים של הקורונה, לתת כתף. מאות אלפי אזרחים כבר התחסנו במדינת ישראל. אתמול למשל פי 20 קיבלו חיסון נגד קורונה מאשר נדבקו לצערנו בקורונה. אני מקווה שנגיע למיליונים, תלוי בכם. בואו ותתחסנו. טוב, אני חושב... זה צריך להיות רופא, זה צריך להיות מנהל אגף, זה צריך להיות אפידמיולוג. אני חושב שזה חזי לוי, מנכ"ל משרד הבריאות. לדעתי, זה... אנחנו מדברים על אותו כיוון. זה או פרופסור, הפרויקטור החדש, פרופסור אש, אני צודק. או אש, או חזי לוי, זה לדעתי. אתה אומר, אתה מסכים איתי? זה לא פוליטיקאי, אם זה פוליטיקאי... לא, לא. גם יכול להיות, גם פוליטיקאי. יואב קיש או יולי אדישטיין, גם אופציה. זה לא חשוב מי זה, זה חשוב מה זה. ומה זה? זה חשוב מה זה. הוא שולח אותנו להתחסן, ו... תכף נדבר על זה. מה? אתה יודע שאנחנו מדברים על זה הרבה. על מה, אני התחסנתי כבר. די! כן. מזל טוב! בוודאי, יש לי... יש לך דרכון ירוק. יש לי תמונה, לא ירוק, הצהוב. צהוב, טוב, בסדר. יש לך עוד אחד. כן, כן. זה לא נגמר. שום דבר לא קרה, אני כל הזמן בודק אם אין... אתה מדבר אותו דבר, אתה מרגיש, אין לך שום תפקיד. אוזן, במצח, שום דבר, הכל בסדר. טוב. אבל מה שמאפיין, גם את החיסון, גם את הקורונה, זה חוסר ידע מוחלט. למה? אני אסביר. אני יכול לנסוע ולהאזין לרדיו ולשמוע מומחה על שאומר משהו, ואחרי זה מומחית על שסותרת את כל מה שהוא אמר, ויש לנו שיעור. תשמע, לא מדובר פה אפילו לא בחיידק, מדובר בנגיף. זה טפיל אפילו, זה אפילו לא חיידק. זה לא דבר חי, טפיל שמלמד עולם שלם, תהיו צנועים. אתם לא יודעים הכל. אתם לא יודעים הכל. אתה שומע על החיסון, זה בסדר. תגיד שאתה לא יודע, תגיד, אני דותי עצנו, אני יותר יודע. זה פשוט מרתק את כולנו לבתים, זה פשוט מאלץ אותנו לחיות כמו שצריך לחיות עם המשפחות שלנו, וכל דרך ההתנהלות שלנו, תראה מה עושה נגיף, טפיל. גמר אותנו. איזה שיעור לעולם. חורבן. כן, אני זוכר את ההתחלה, אני זוכר את הימים הראשונים, שיצאתי והלכתי לאורך איזה פרדס, ונשמתי, אתה יודע, ונשמתי פתאום את ריחות הפרדס הזה, ואמרתי לעצמי, וואו, איזה ריח, איזה יופי, וכאילו העצים אמרו לי, אנחנו כל הזמן כאן, אנחנו כל הזמן מסתובבים. אבל לא באת לפה. אתה אף פעם לא בא לכאן. על כל פנים, מה שאני מנסה להגיד זה, לו הייתה דעה אחת נחרצת, ברורה, מה זה הנגיף הזה, ומהו הנסיום הזה שנותן לנו עכשיו את החיסון שלו, היה הרבה יותר טוב. אבל יש כל כך הרבה דברים לא ברורים,
ועוד זה מדבר, והוא בא, הנה פתאום המוטציה הגיעה. מחר תהיה מוטציה של מוטציה. ואנחנו חיים בחוסר ודאות מוחלט. חד משמעית. בוא נראה גם מי אמר את זה, ואז אני גם אגיד גם מילים על הקורונה הזאת. הנה, בבקשה, מי אמר את הדברים האלה? בוא נראה אותו. שלום יורם, שלום עודד. בטח לא תופתעו אם אני אגיד לכם שהעניין המרכזי של השבוע זה מבצע החיסונים נגד קורונה, לתת כתף. מאות אלפי אזרחים כבר התחסנו במדינת ישראל. אתמול למשל, פי 20 קיבלו חיסון נגד קורונה מאשר נדבקו לצערנו לקורונה. אני מקווה שנגיע למיליונים, תלוי בכם, בואו ותתחסנו. טוב, עכשיו שאני רואה מי זה, אני שיניתי את כל דעתי, אני משנה את כל מה שאמרתי. תגיד, עכשיו אני בטוח... בוא נחכה לראות מי אמר. עכשיו אני בטוח שאנחנו יודעים מה זה הנגיף הזה, ומה זה ה... לא סתם ביקשתי לשמוע את הטקסט לפני שראים את הבן אדם. כשראים את הבן אדם, אתה יותר מפחד. אבל דרך אגב, אמרתי, אני אמרתי דרך אגב, יולי אדלשטיין, דרך אחד הדברים, אני הרגשה, או יואב קיש, או אדלשטיין, או פרופסור חזי לוי, אני אגיד לך משהו שהוא הדהים אותי. וזה השורש של העניין, וככה אני חושב, אני יודע שאנחנו תמיד לא חושבים אותו דבר. תשמע, קרה משהו מדהים, ביום שהודיעו שיש אישור לפייזר, עוד לפני המודרנה, ה-FDA הודיע, אישרנו, זהו, מגיע לארץ, יש חיסון, וצעקנו, יש! ביש הזה, בשנייה, על הוואן, כמו שאתה יודע בשיריה, על הוואן, הודיעו בבריטניה שיש מוטציה, שהיא הרבה יותר חמורה, והרבה יותר מדביקה, והיא פי אלף יותר חמורה. כן, היא פי 70 מדביקה יותר, מהר. בגלל שאני הולך עם כיפה על הראש, אין מה לעשות, אני לא יכול להאמין במקרים. אני בחיים שלי, אני לא מצא את זה כולם, זה החיים של משפחת מנשה כרגע היום, שהם לא מאמינים, הכל נכון, אבל אין מקרים. אנחנו מאמינים שאין איזה פוקס, איזה קטע, תראה, בדיוק כשהוא אמר X יצא Y. לא. יש פה איזה משהו להראות לנו, עוד פעם מה שאתה אמרת. אנחנו חושבים שהנה, הנה, מצאנו, זה, אתה רואים, אמרנו לכם, טק. מישהו שם למעלה משחק איתנו, ומראה לנו בדיוק, אל תשמחו, כי זה לא יעזור לכם. כי אני חושב שגם החיסון זה אקמול. והאקמול לא פותר את הבעיה של המחלה, אלא הוא פותר את החום, אבל החום זה הסימפטום ולא השור של הבעיה. ואני חושב ממש בכל דיבי שזה בא להימן אותנו, זה משהו הרבה יותר רוחני, אמיתי, שעוד לא עברנו כנראה, או שנעבור, ועד שלא נעבור אותו, יהיו עוד אלף מוטציות, שום חיסון לא יעזור, כי יש משהו פנימי שאנחנו צריכים לעבור, ולכן הסיפור, אם אתה מסכים, אתה יכול גם לא להסכים איתי, אבל זה, אני לא המעריץ הגדול של החיסונים, כמובן שאני ממלא חוק, אבל אני לא רואה בזה שזה ימצא את הבעיה, כי מחר בבוקר יהיה נגיף אחר, שעוד ייקח עוד שנתיים להמציא לו גם חיסון. לא, אבל היפה הוא, ואתה יודע, השיעור ההיסטורי הוא גם בסיפורים הקטנים, שבשנות המלחמה, 1945, משפחת בורלה יוצאת, לוקחים אותה, אתה יודע, לפתרון הסופי, ואיש ממשפחת בורלה, אחד מבני בניהם של הניצולים שנקרא בורלה, עומד היום בראשה של המערכת הזאת של החיסונים האלה, ושולחים בין היתר את הנסיובים האלה גם לגרמניה, כדי להציל שם אנשים. יפה. מעגל יפה. איך הבאת את זה? וואו. תשמע, יש פה גם פרסמות, אני רוצה לדבר איתכם ולהראות לכם עוד הרבה אנשים שהשבוע הזה עשה להם משהו חשוב והם רוצים לדבר איתנו. אתם צריכים גם כן לנחש מי הם, אבל לפני הכל פרסמות ומיד חוזרים להמשך סיכום וסגירת השבוע. כבר חוזרים. אנחנו כאן חוזרים עם עוד דברים שקרו השבוע. הרבה אנשים דיברו איתנו, רצו להגיד לנו, אנשים שכולם מכירים, מה קרה להם השבוע ומה לדעתם הדבר הכי חשוב שקרה השבוע. אנחנו מסתכלים, צריכים כל לנחש מי זה, ואז כמובן נדבר על הנושא. בוא נראה מי זה. שלום יורם, שלום עודד. קודם כל, הצלחה רבה לתוכנית. האירוע המרכזי, ללא כל ספק, הוא פיזורה של הכנסת וההליכה לבחירות. אירוע כואב מיותר, רע למדינה, מצד אחד, וכנראה בלתי נמנע מהצד השני. הממשלה לא מתפקדת, רעה למדינת ישראל. אנחנו הולכים לבחירות, נעבוד קשה, ובעזרת השם, אחריהם, תקום סוף סוף ממשלת ימין טובה, חזקה, הומוגנית, ותשרת את ישראל בשנים הקרובות, ותביא את מדינת ישראל למקומות הרבה יותר טובים.
טוב, קודם כל זה איש ימין, שאמר איזה ממשלה תקום, הוא יודע, אני לא יודע, הוא יודע. בסדר, אני לא יודע מי זה, אבל זה איש ימין. איש ימין, אני חושב שזה, יש לך בתחושה לפי הטקסט, שזה השר לענייני ירושלים, תעזור לי, איך קוראים לו? פרץ. הבית היהודי. פרץ. הטייס, הרב פרץ. אולי סמוטריץ' גם יכול להיות. לא, זה לא הכל... לא. סליחה, חשבתי שאנחנו שומעים גם את אותו קול, אבל זה קריין קורה. כן, לא. זה לא האיש. זה הקריין. לכן זה או סמוטריץ' או לדעתי... מישהו משם, נכון? איש ימין, כן. אולי... נדון לי, נראה קודם ואז נדבר על זה? בסדר. יאללה, בוא נראה מזה. קדימה. שלום יורם, שלום עודד. קודם כל, הצלחה גדולה בתוכנית. האירוע המרכזי השבוע, ללא כל ספק, היה פיזורה של הכנסת והליכה לבחירות. אירוע כואב, מיותר, רע למדינה מצד אחד, אבל כנראה בלתי נמנע מהצד השני. ממשלה לא מתפקדת רעה למדינת ישראל. אנחנו הולכים לבחירות, נעבוד קשה, ובעזרת השם, אחריהם תקום סוף סוף ממשלת ימין טובה, חזקה, הומוגנית, שתשרת את ישראל בשנים הבאות, ותביא את מדינת ישראל למקומות הרבה יותר טובים. אמרתי סמוטריץ', יורם. כן. אני בחיי שלא... צדקת. לא קראתי כלום, אני בא לפה ככה, ביקשתי שלא ידברו איתי. לא, אם אנחנו נשמע את האיש שמדבר, אז נזהה אותו לפי קולו, אבל אם זה קריין, אז קשה. זה קריין. אתה יכול רק לדעת, להבין מגמה. עכשיו לדבר עצמו, לתוכן עצמו. לדבר עצמו, שלא יבקשו מאיתנו עכשיו, בטלוויזיה, נבחרנו הנכבדים, תהיו אחראים ותבואו לבחור. כי זה על גבול החוצפה. שלא יעיזו לעשות את זה. למה? כי הם לא אחראים בחצי גרוש. הם לא מבטרים לא על האגו שלהם ולא על שום דבר, והם שולחים עם שלם עכשיו לבחירות. הם שולחים עם שלם, וזה חוסר אחריות מן הדרגה העליונה. זה הכל, זה מלחמות אגו, ובשעה כזאת שיש קורונה, שיש, לא יודע, מאות אלפים רעבים ללחם, זאת ההגדרה הנכונה, רעבים ללחם, זה לא זמן להעמיס על העם הזה עכשיו עוד כמה מיליארדים של בחירות. זה חרפה. פשוט כך. שלא יבואו הנה ויגידו לנו עכשיו בטלוויזיה, תהיו אחראים ותבואו לבחור. תהיו אתם אחראים קודם. אתם. אתם לא אחראים בחצי גרוש. זאת אומרת, לא היה צריך בחירות עכשיו בכלל. לא צריך בחירות עכשיו בכלל. צריך היה להסתדר, והיה צריך לאשר תקציב ולהמשיך הלאה. זה הכל. בשעה כזאת של קורונה לא עושים כזה דבר. לא שולחים עכשיו אנשים ומאמיסים עוד עוני על אנשים שכבר הם עניים, שבמילא כבר אין להם כלום. זה חוצפה. חוצפה. אבל אמרו אנשים שהעסק לא עבד. אז שיעבוד. גם אם שיעבוד, יש גירושים לפעמים. שיעבוד. שיעבוד. לצורך זה הם נשלחו לשם. לצורך זה שהעסק יעבוד. זה מלחמות אגו, פשוט מאוד. הוא אשם, לא, הוא אשם. לא אכפת לי מי אשם. זה לא מעניין אותי. הוא אומר, לא, מה פתאום, זה לא הלך, זה הוא. לא הוא, זה גן ילדים. יש להם אחריות מיניסטריאלית, מחוקקים, שיושבים בבית מחוקקים, תסתדרו, מפני שיש לכם עם שלם. אתה יודע, זה נראה כאילו הם מנותקים, הם יושבים, משחקים שם משחקים, ומריצים את העם, הלוך וחזור, הלוך וחזור. זה מין נתק מוחלט שלא חושבים על, לא חושבים על העם הזה. אני מצטער, חוצפה. אין לי מה להגיד לך. אין לי מה לענות על הדבר הזה, כי כל מה שאני אגיד, יישמע פחות טוב, אז אני לא הולך להגיד כלום על זה. שרק לא יגידו לנו בטלוויזיה, תהיו אחראים. שלא יגידו את המשפט הזה. יש לך תחושה. יש פרסומת כזאת של לבחור. אתה מדבר על זה שמחלך תצריך לבחור? כן. אם אתה לא תבחור, אתה אחרי... כן. אז מה, אתה לא תבחר? כי אני יותר אחר... אתה לא תבחר השנה? אני כן אבחר, כי אם אני לא אבחר, אז ייבחרו אנשים שאני לא רוצה שיבחרו. אבל אני הרבה יותר אחראי מהאנשים האלה ששולחים אותי עכשיו לבחור, אחרי שנתיים. בגלל שהם אומרים, לא, הוא התחיל. חצי שנה. הוא התחיל, לא, הוא התחיל, לא, הם התחילו. מי זה מעניין? יש לכם, אתם מקבלים מזכורת. מזכורת. עכשיו, כשיהיו בחירות, אף אחד מהאנשים האלה לא מוותר על המזכורת שלו, המזכורת שלו ממשיכה לרוץ, ובראשון לחודש הוא מקבל את הכסף. אתה יודע כמה אנשים לא מקבלים בגלל הדבר הזה כסף עכשיו? אמרתי את שלי. אין לי מה להוסיף. איך אומרים? כל מילה בסלע. בוא נראה עוד נושא ואני אתייחס אליו. אני לא, אין לי מה להגיד, רק על זה אני רוצה לראות עכשיו. בוא נראה מה הנושא הבא.
שלום יורם ועודד. אז הדבר שעשה לי את השבוע זה כל העניין עם השלום עם מרוקו. זה מאוד מאוד משמח אותי. אולי כי אני חצי מרוקאית ואני גם ישראלית וסורית. החלק המרוקאי בתוכי מאוד שמח ואני מחכה כבר לטוס לשם, לחוות, לראות ולעשות מין טיול שורשים כזה. בעיקר בעקבות זה שכבר יצאה הטיסה הראשונה 555 חמסה חמסה חמסה. אני הכי מחוברת ומקווה ממש בקרוב שהמשפחה, אולי בעלי, יעשו לי הפתעה ואני אטוס למרוקו. טוב, אני... קודם כל, אני שוב אומר, אני באמת, אני מקווה שיקחו אותי לנכונת אמת אחר כך, שלא דיברתי עם אף אחד, וביקשתי גם שלא יספרו לי, ואני לא יודע כלום, אבל אני חושב שאני יודע מי אמרה את הדברים האלו. לא יודע. זה, כמובן שהיא מפורחה מפורסמת, יש לי שתי אנשים בראש, שאני חושב שאמרו את זה, זה או קרן מרציאנו, שהיא מרוקאית והיא רוצה לנסוע למרוקו, אני יודע את זה, או אשתי, שהיא כל חייה, זה מה שהיא מבקשת. אז זה או עדן, או קרן מרציאנו, זו דעתי, ותכף אני גם מדבר על הנושא עצמו של מרוקו, אם אתה רוצה להגיד איזה ניחוש שלך, תגיד, מה אתה אומר? לא יודע. היא בטח מרוקאית. אין לי מושג. שעושה לעשות למרוקו, לא? אין לי מושג. אישה מפורסם, מה זה חשוב, אתה אומר? מה זה חשוב מי זה? מה זה חשוב? נכון, אבל באמת סתם סקרנות. בוא נראה, ואז נדבר על הנושא הזה, בבקשה. שלום יהורם ועודד. אז הדבר שעשה לי את השבוע זה כל העניין של השלום עם מרוקו מאוד מאוד משמח אותי. אולי כי אני חצי מרוקאית, אני גם מצריה וסורית, אבל החלק המרוקאי שבתוכי מאוד שמח, ואני מחכה כבר לטוס לשם ולחוות ולראות ולעשות מין טיול שורשים כזה, בעיקר בעקבות זה שכבר יצאה הטיסה הראשונה, 555555, אני הכי מחוברת, ומקווה ממש בקרוב שהמשפחה, אולי בעלי, עשו לי הפתעה, ואני אטוס למרוקו. טוב, בוא נדבר על הנושא ולא על אשתי היקרה. חשדתי שזה היא, שמעתי בעלי, יצורית וזה, לא הצליחו להפיל אותי. תשמע, צריך גם להגיד דברים טובים. אנחנו, אחרי השיחה הקודמת, שאמרת דברים נוקבים וצודקים, צריך גם להגיד דברים טובים וצודקים, שקורה פה משהו שהוא באמת חלום. לפחות למקום שאני... העניין הוא שאני הייתי כבר, הייתי שלוש פעמים שם. אני לא. לאורך השנים. איך? היה משהו כזה שנקרא לסה פסה, אתה בא לצרפת, אתה מקבל ויזה מיוחדת. סיפור. ונסעתי עם משלחות, נסעתי שלוש פעמים הייתי שם. מקסים ונהדר. העניין הוא שזה היה כאילו מתחת לשולחן או משהו כזה, ועכשיו זה גלוי, אתה יודע. זה פיסה ישירה, בלי שום לב. זה פיסה ישירה וזה גלוי לעין, וזה גם מין הכרה. הכרה בנו, בוודאי עכשיו תהיה שגרירות או משהו. נכון. אני לא יודע אם אין בכלל, יש או אין, או יש, יש משרד, לא יודע. יש משהו כמעט. כך או כך, שאתה מבין, האמירויות עוד יותר הפתיע אותי, כי זה עולם אחר, אבל מרוקו, המון אנשים נסעו לשם במשך הזמנים, וזה לא חזון נפרד. זה בסדר. ההכרה היא הדבר המעניין, היא הדבר החשוב. יש כאלה ארבע... כשזה לא ארבע הכרות. שזה לא הותנה בשום דבר. שזה לא הותנה בשום דבר במערכת יחסים, בפתרון כזה ואחר, בהחזרת שטחים כאלה ואחרים. אז זה נחמד, זה טוב. וזה... זה רק נחמד? זה נחמד מן הטעם שזה כל הזמן היה. ואמירויות, בחריין. לא, לא, אני לא מדבר על זה, לא. אני מדבר על מרוקו, פה מדובר במרוקו. אבל בוא נקשר את זה לכל הרביעה. יכולת לנסוע למרוקו אם רצית, יכולת לנסוע בכל עת שרק רצית. עכשיו. עד עכשיו יכולת? כן, נכון, רק זה יותר... אני אדם שרואה דברים מסובכים, אני עוזב את זה מראש, אני לא מתעסק עם הסיבוך. לא, לא, העניין הוא שגם האמירויות, גם מרוקו, שזה לא הותנה בשום דבר. שזה לא הותנה, העם הפלסטיני במקרה הזה לא נלקח בחשבון, בוא נגיד. הוא צריך להילקח, הוא צריך להילקח, במלוא הרצינות, במלוא החשיבות ובמלוא היושר. המוסרי שיש לעם שלנו. אבל הוא לא נלקח במקרה הזה, כי העולם הערבי חדל לקחת אותו בחשבון. אז זה הישג. זה היה מין מסט כזה. זה, זה היה מסט שהעולם הערבי כולו, המוסלמי, שילם. אבל מרגע ש... מרגע שהמדיניות החדשה שאותה הוביל טראמפ, אין מה לעשות, שחצה את העולם המוסלמי לשניים, בין הסונים לשיעים, שם קרה כמה הטלטלה הראשונה החלה. אני קצת עצוב, כי אני תמיד שמעתי כמוך את העניין של המרוקו, אשתי אמרתי, קח אותי למרוקו, מרוקו, אמרת, תשמעי, זה מסובך, לנסוע לפריז, דרך פריז, וויזה, זה סיפור. וככה, כי אני לא אוהב כל כך לצאת מהבית, וזה היה בשביל תירוץ טוב, לי זה עשה בלגן, כי עכשיו
נגמור את הרוצים, לבקשה, יש טיסה ישירה, יגמר הקורונה, אין לי ספק שכבר אני צריך לנסוע לשם, כי אין ברירה, הכל הרבה יותר קל, והדבר הזה, הטוב הזה, לי הפך לברוך מאוד גדול, כי עכשיו תקנה לי מתנה מיוחדת, המתנה תהיה כרטיסי טיסה למרוקו, כי זה החלום של אשתי, ולכן לדעתי זה יקרה, וטוב, כנראה שאני צריך במרוקו, התחתנתי עם מרוקו. אבל זה טוב, וזה שמח, וזה אכן הישג בעיניי, וזה הדברים היפים שכן קרו השבוע, לפחות הדברים המשמחים מהדברים הלא משמחים שדיברנו עליהם. רק לדבר מילה אחת, מה לדעתך, אנחנו נפגש פה שבוע הבא, מה לדעתך יהיה הנושא המרכזי בשבוע הבא שלנו נדבר? יש לך איזה ניחוש? החיסון נגד המוטציה שלה. יפה. החיסון החדש נגד המוטציה החדשה. אני חושב על זה שיהיה לנו פה הרבה לדבר, הרבה מפלגות חדשות. אנחנו נדבר על המון אנשים שהקימו עוד מפלגה, ותת מפלגה, ותת מפלגה. הם רוצים להיות ראש המפלגה. כן. זה הסיפור. להיות ראש מפלגה. זה כמו שאתה יודע, בעולם הזה שלנו היום, פעם רצו להיות רופא ואדריכל ומהנדס וכו' וכו'. והיום אתה רוצה להיות מפורסם, היום אתה רוצה להיות ראש מפלגה. כן, לא משנה מה. אני ראש מפלגה. במשהו. אתה רוצה לבוא, להצטרף אליי, בסדר, אבל אני הראש. אבל על מה אתה מדבר? מה האידיאולוגיה שלך? אני נגד ביבי. מה המצע שלך? על מה אתה הולך להביא? אני אחשוב על זה, אבל עכשיו אני ראש מפלגה, בינתיים. אתה תהיה מספר שתיים. יפה. זהו. אז נראה לי שבוע הבא אנחנו נתעסק הרבה במפלגות האלה, כי אלינו הרבה כאלה. או שכן, או שלא. ועוד דברים אחרים, וגם השבוע פרשת ויגש, הסיפור הכי יפה בתורה, הכי יפה בתורה, לא היה הרגע הכי, שאף טלנובלה לא תגיע לזה בחיים, עם יוסף ואחיו, שהוא נגלה בפניהם, אני חושב שזה יהיה השיא, אבל עד אז, שיהיה לכם שבת שלום, נכון? שבת שלום, הרבה מסכות, הרבה חיסונים למי שמתחסן, ונחזור בשבוע הבא עם עוד דברים חשובים. יהורם, איזה כיף. אנחנו ניפגש, אז אתה חוזר לפה עוד שבוע, עוד אותו. תלוי, לא יודע, תלוי איך נתנהג. טוב, אני אשתדל להיות אלה טוב. כמובן, שבת שלום, תודה רבה שהייתי ביתנו להתראות.